השומר את הברית קודש, הקדוש ברוך הוא יחדש בו עולמו. ועוד מסיים בזוהר הקדוש, שכשהקדוש ברוך הוא יחדש עולמו באלף השביעי, לא יחדש עולמו אלא רק בשומרי הברית. ועליהם הכתוב אומר, הנשאר בציון, כידוע כי ציון כמספר יוסף, וגם קדוש רומז על שמירת היסוד, ובגין כך קדוש יאמר לו, כל הכתוב לחיים, שזה מידת יוסף הנקרא חי. דכתיב, עוד יוסף בני חי, כידוע מספרי חוכמה, ועליהם הכתוב אומר, ישמח השם במעשיו. לאחר אלף השביעי, אשרי להם ואשרי גורלם, ומפתי יסור הנה. שירי דברים הבהילים ונוראים כאילו, כאלו, ולא ייתן אל ליבו להיות משומרי ברית, קיימה קדישה. הרי כאן שתי מעלות, כי לעת משיח ותחייה, לא יישארו אלא רק השומרי ברית, השומרי יסוד. ומעלה שנייה, כי לאחר אלף השביעי, אשר לא יישארו רק צדיקי וקדושי עליון, הדבקים בהשם, כידוע מספרי חוכמה, וכאן בישר לנו הזוהר הקדוש, כי השומרי היסוד המה, גם כן יישארו באלף השביעי. וישמח הקדוש ברוך הוא עמהם בחידוש עולמו, כמו שכתוב, ישמח השם במעשיו, ואשרי חלקו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.